מושלם. טוב, אני מבקש, אני צריך להתרכז. איזה יופי. אוי, נחת, יצא לדרך. גזה, גזה אני צריך, נו. יצא פה דם. רגע. אפשר לדעת חזר אחרי זה? סבו, שאתה אחרי זה. אתה אחרי זה. אתה אובייקט הבא. זה עולה לי יוטיוב. חופשי מרפאת פצן. כן. נשבע לכם זה עולה לי יוטיוב. עבודה מחסר. יש לו אפילו אב. זאת בת. שלי בת ושלך בן, סבבה? כן, זונה. נראה חומר חיטוי. כבר עשינו, סתם. לפני הניתוח, אתה לא... הגעת באמצע, סתם. כן. לגמרי, חייבים פתגר. כן, זה לא עובד העניין הזה. אני עומדת לסיים בניתוח, עכשיו אני עושה ניתוח אף. אני צריך לתפור. חייבת פתגל. עשיתם מוזיקת משחקי צגים? היה חסר לנו הרדמה, עומרי! עומד בקרני, מה הוא עשית? גיבור, הוא גיבור. זה גבות. גם אני עשיתי לה גבות. עכשיו רגע אני רוצה לעשות שיניים. איזה חמוד! גם עלה קנדי. סליחה. צריך מלאק בניתוח. אני רוצה... לגזור פה משהו. לא, רגע, אל תהפוך. מה זה הפה הענק הזה? תראה איזה יפה שלי יצא, תראה לי את שלך. תראי זה עדין. אני אעשה לו קוצים משהו. אני רוצה לעשות לה... מה עם אוזניים? שאין בכלל. לא, מדבר. חכי רגע, חכי. רגע, שנייה, אני רוצה לעשות כאן משהו. יש לו סרטן, גילינו סרטן. אוי, לא! סרטן במוח. מה זה יהודה? בעונה האחורית. תראה איך הורס את הצד שלי. קדימה. לא בטוח, תוציאי את זה עם מלאק. עם צבד, נו. אבל תביא לי גם מלמטה תחתוך, מה אתה רגע, עושה? חותך. בוא נוריד את האור. חותך. דוקטור, תורידי. לא, אני רוצה רגע תחשפי את לפתוח. הגלגולת. נו! חכה, זה קשה, זה דבוק פה. רגע, תני לי לשפץ פה, זה מעניין. רגע, תני לחתוך. איך זה מגעיל? אתה לא יכול לך מספיק טוב, אתה מרסת את הפרצוף שלי. אוקיי, תראה לאן הגענו, תראה, הנה המוח, הנה העונה הימנית, הנה העונה השמאלית. אוקיי, חבר'ה, רגע, כמה תיקונים קטנים. כן, תפתח את זה שיהיה קל לעבוד. אוקיי. איבד את הראייה עכשיו. איכס. דוקטור, תנקי לי פה קצת. מדמם. סדין. צריך סדין חדש. אוקיי, פה אנחנו מזהים. איך שני להגיד חלקי את המוח. האובייקט? פה אנחנו מזהים תאים סרטניים. מה זה? לשלוף אותם החוצה. זה גדול. תא סרטן אחד. לא, יותר מדי, צריך לחתוך פה את כל האזור. אוי, מוכנה להיכנס? קדימה. אני רוצה חלק כזה ככה, שנפריד. ככה? תוכל להפריד את זה כל? אני רוצה ככה. שיצא לנו בסוף רק העיגול של זה. סבבה. מה עם הדופק? בדקתם? זה גופה עניין לניסוי. שולי פה. אוקיי, הנה זה יוצא יפה. רגע, תראה, אני אעזור. אתה יודע איזה יום יבוא לפה רופא ישתמש בכלים האלה? איזה מגעיל. צריך להעביר אותם חיתוך.
וכזה מה זה? בעדינות, בעדינות. לא לפגוע במוח. לקלף, לקלף. בסדר, נהיה סרט משעמם, לא? כן, אנחנו צריכים למצות את העניין. לא, אנחנו לא מצינו, אבל זה הסרט. הסרט, צריכים למצות אותו. רופא נשים מקצועי. טוב, די. מה די? רגע, אני תעשה במוח. מה, אתה רוצה באמת לסיים אותו? טוב, אז צריך לחטות. הנה, חשפנו את זה. זה הרי לא לאצבע. אני צריך לשאוף את הדם. סקשן! מרפאת שיניים, סקשן. כן. מאוד דרגה לאצבע. למה? אוקיי, אח, אוקיי. הבנו. נהפוך. איזה מגניב הוא. רגע, בוא נציל אותה. צריך שזה יצא מושלם. גם נגז זה המוח. עכשיו סקשן. הופה, חבר'ה. טוב, תהפוך אותו. טאדאם. סתם, אתה אוכל את זה עכשיו? תצביע. טוב, מה עושים איתו עכשיו? רעיון! ניתוח הסלט ומלפפון. בעגבניה. רגע, חיטוי למלפפון. חיטוי. אומרים, לפני שאתה חותך, מה לחטא? רגע, עכשיו אני אפתח את המקום איפה שמכניסים משהו. יאללה, דוקטור קדימה. טוב מאוד, טוב מאוד. טוב מאוד. אוקיי. מוכנה דוקטור? עוד לא. תמתין. קדימה! יש סיבוכים בניתוח? אני חושב שצריך לקרוא את דוקטור ויטלי. מוכנה להשתלה? תרחיבי לי את החור בבקשה. אקשן? אוקיי, חלק מצהל. זה נראה כמו תפוח עץ. כאילו זה העלה שלו. זהו. תראה איזה מושלם הוא! אוקיי, חבר'ה. טאדאם! ניתוח עבר מהצלחה. כל הכבוד דוקטור. מה עם ספרים? ספרים. זה כבר... זה מתאחר ככה לאט, אחי. זה הלב. זה מגעיל. לא נגיד. זהו. ניתוח עבר מהצלחה. אני אזרוק את זה רגע. וואי, כמה בלגן. טוב, עושים משטח חדש? תביא. ככה. גם לחטא את כל הכלים. טוב. זה צריך ללכת רגע, שאני הולכת לפח מחטאים. לא, מה, אתה יכול לפח מחטאים? מה? לא, איזה כאילו פה. כן, מה? מה פח מחטאים? אפילו מישהו דקר מזה, אף לא זה לא גם שום דבר. עדיין, לא? שלא יחתכו. דוקטור חבר ניתוח. ביי. הניתוח תביא לי את היה עבר בצורה חלקה, בלי הרבה שטויות. קרין, אבל אם המתמחה החדשה פה, התלמידה החדשה, אתה בסדר גמור, פרט לכמה טעויות. במה סבל החולה? מה, סבל? כן. בעיות קשות בקרום המוח. כן, משהו כזה. ומה עשיתם? הסתלתם במלפפון? שמנו לו חלק כזה מלפפון. מה זה יצא? חלק חדש. עגבן מלפפון? או מלפפון עגבניה? מלפפון. עגבניה, לא יודע. תקרא לזה איך אתה רוצה. מוטציה. כן, בין קלעים כזה. כן. פה אפשר לראות את המלפפון. זה התורם. זה התורם, כן. ומה שלום התורם? שלום! היי מה? מור תיקח אותו לשיקום.
אם אתה מבין למה אני אומר. בבית מדגרה, באינקובטור. אינקובטור? תוך גופי. עומדים תיזהר. אני מגזים, אבל אני אפסיק. אה, בית חולים לא אוהב... עד כאן היה ניתוח של מרפאת פצ"ן 63. האנטומיה של גריי. גריי, לא. אם אתם חושבים שאנחנו נורמליים, אנחנו לא. המנקה פה, נקה הקו. הדוקטור תנקה, ואנחנו הולכים לעשות חיסון נגד פגרת. לא, עכשיו אנחנו צריכים, אומרים, לעשות את זה הכל עם פדי גזה ועם זריקה. אני עייף אחרי ניתוח, אני צריכה... טוב, אני צריך שתחתימו על הטופס טיולים. בשביל זה באת לשעות על הניתוח? כן? יאללה, חזיר. ביי כולם ו...